שלום לכל הצופים באשר הם שם. אנחנו נמשיך בשאלות עם סתיו, שמייצג אתכם, ופעם נעסוק בנושא של החשיבות של בית המקדש. האמת שהנושא הזה חשוב כל השנה, כי כל יהודי שמתפלל ולו פעם ביום ולו פעם בשנה, הוא קורא בסידור, ולירושלים מרחב הלכה מרח, חיים תשוב. ‫ואנחנו מתפעלים על בניין בית המקדש, ‫בכל ברכת המזון ובני ירושלים עיר הקודש. ‫כלומר, כולנו מלאי כמיהה ‫לבניין בית המקדש. ‫אבל עם יד על הלב, ‫אם אנחנו נשאל אדם, ‫ואני לא מדבר כרגע על אדם ‫שאינו מאמין, אפילו אדם חרדי, ‫תגיד לי בדיוק, מה זה חסר לך? ‫מה זה ייתן לך? ‫מה זה בדיוק בית המקדש? הוא, הוא, הוא לא יודע בדיוק מה להשיב. אולי הוא יחשוב קצת איזה שהם משפטים אה, מקוטעים, אבל החדירה הפנימית להבין מה היה בית המקדש, מה הוא יהיה, מה הוא חסר לי, ומה הוא חסר לכל העולם, היא דבר שצריך לייחד עליו את הדעת. כן, בבקשה, סתם. בהחלט החשיבות של בית המקדש, זה נשמע כלפי חוץ שהיה איזשהו בית לפני אלפיים שנה, הוא נחרב, אז מה? ‫עשרת השבטים, כשהם הוגלו, ‫נאבדו 85% מהעם, ואין על זה יום אבל. בבית המקדש נהרגו אלפי אנשים, ואין על זה יום אבל. ‫-מיליונים, איזה אלפים. מיליוני אנשים. ואין על זה יום אבל. היום אבל הוא על בית המקדש. מה, מה החשיבות הגדולה שלו? וגם לעמנו אנו, למה אנחנו צריכים לזכור אותו? בית המקדש הוא כמו לב. יש לבן אדם ידיים ורגליים, איברים, בטן, גב, צלעות. ברור שהכל צריך להיות שלם ובריא וחזק. אבל נקרא לאדם הזה ציפורן, לא עושים על זה אבל לאומי וכדומה. אבל אם הלב דמם, הבן אדם מת. הלב. בית המקדש הוא לב של עם ישראל. רבי יהודה הלוי, בספר הכוזרי, העריך על זה הרבה מאוד, להבין מהו הדבר הזה. בית המקדש הוא מקום שאלוקים ירד בו, נמצא בו, השראת שכינה, והרמב"ן קורא לזה כמו בהר סיני. כמו שהייתה השראת שכינה בהר סיני, כך היא נמשכה בבית המקדש. וכל אדם מתאר שלמה המלך בפתיחת בית המקדש הראשון, שיבוא לבית המקדש ויתפלל אליך, תענה לו. ושבעתיים תענה, מתפלל שלמה, אם יבוא גוי, נוכרי, יהודי, תענה לשאלותיו ותיענה לבקשותיו, רק אם מגיע לו. גוי, נוכרי, מעם אחר, גם אם לא מגיע לו, גם אם לא צדיק, מבקש, שלמה המלך, תיענה לבקשותיו, mm. כדי שהוא יצא מכאן וידע שיש אמנם כוח עליון בעולם, אדון על כל הארץ. זאת אומרת שאם אני, ש, שאם אני מדבר עם, עם אלוקיי בבית שלי, זה שונה מזה שאני אדבר איתו בתוך בית המקדש. כן. תגיד לי, אם אתה מדבר עם מישהו בטלפון, או פרונטלית, פנים אל פנים, זה אחרת? Mm -hmm. נכון? כן. ככה גם כאן. אנחנו מתפללים לקדוש ברוך הוא ‫מכל מקום, מלא כל הארץ כבודו, כבודו בעלי עולם, אבל עדיין אינו דומה, שום דמיון אין למציאות שהייתה בית המקדש. בית. בית המקדש היה כלי שקראו לו קורבנות, שבתחילת ספר ויקרא מפורטים כל הקורבנות. מה הייתה תכליתם של הקורבנות? הקורבנות טיהרו את האדם. למה נקרא שמו של בית המקדש לבנון? אמרו רמנו, כי זה מלבין את החטאים. כלומר, אדם שבא לב בית המקדש, אבל בלב שלם, התוודה על חטאו, לא לפני איזה כומר, לפני איזה כהן, התוודה על חטאו לפני אלוקים, והקריב את הקורבן, והכהן עשה בו את כל התהליך המתבקש, המצווה בספר ויקרא. האדם יצא כמו אחרי ניקוי יבש. אז זאת התועלת המעשית של בית המקדש, ששם אנחנו יכולים לכפר על אובדנו? התועלת המעשית של בית המקדש ‫שהיא נכון לכפר על חטאינו, ‫כשהתכלית היא להעלות את נפשנו. כשאנחנו נקיים מחטא, אנחנו ‫אנחנו אדם אחרים. אנחנו סוחבים על הגב הרבה הרבה חטאים מיום שהתחייבנו במצוות, איש בגיל 13. אישה מגיל 12. בין אדם למקום, בין אדם לחברו, בין אדם לעצמו, נכון? אין לנו איזה מכבסה להכניס את הנשמה. בית המקדש הייתה מכבסה. הייתה מכבסה בבית המקדש. אז כאן יש חשיבות למקום, למקום עצמו. נכון. כי אלוקים בבריאת העולם קבע את המקום הזה. ולכן אנחנו אומרים בשירת הים, וזה גם בבוקר בתפילה הזה שיר. מכון לשבטך פעלת השם, מקדש השם כוננו ידיך, אומר רש"י במקום, בית מקדש שלמעלה מכוון כנגד בית מקדש שלמעלה. אז כנראה לא הבינו את חשיבות המקום, ובגלל זה בית המקדש חרב, בגלל ש... לא. לא הבנו מה אנחנו צריכים לעשות שם, לא עמדנו בציפיות של השם. אנשים לא רק שהם לא הבינו, הם פעלו בכיוון הפוך, ביזו, השפילו, טינפו. תנפו את בית המקדש, לכן צועק הנביא, מי ביקש מכם רמוס חצרי, אל תבוא אליי בכלל. אתם בעלים כאן עם כוונות זדון ורוע לב, אני לא רוצה לראות אתכם. אבל עכשיו כשאנחנו יודעים מה אנחנו רוצים, למה אנחנו מצפים, מה המקום שלו. אם כן, באותו מקום בית המקדש ירד שפע לעולם. זה כמו כבל חשמלי שמוביל אנרגיה, כן? כל האנרגיה של הבריאה באה בכל רגע ורגע מהקדוש ברוך הוא. כמו שאומרים בתפילה, ואתה מחיה את כולם, נכון? המחדש בטובו, בכל יום, תמיד, מעשה בראשית. ואתה מחיה, נכון? זה הפולסים. אז לאיפה זה מגיע? להר הבית. משם זה מתחלק בכל כדור הארץ. לכל עמי תבל. כמו שמגיע קו מים מרכזי, נניח לירושלים מהמוביל הארצי, ומתחלק אחר כך להרבה הרבה צינורות mm -hmm. לכל שכונה ולכל בית. אבל אם הקו הזה נקטע, מפוצץ, נחתך, כל ירושלים נשאר בלי מים. אבל הקו הזה תמיד יש בו קיטויים, תמיד אנחנו... עד היום, מה? עד היום זה קורה, אנחנו לא עומדים בציפיות האלה, למרות כל ה... המ... איך אתה מסביר ושדע, את זה? למרות כל החורבן ציפיות. שאלוקים הביא לנו. על זה דנו כבר. עכשיו אני מדבר מה הבית הזה <אז> היה. אבל אני... אוקיי. <אז> okay. הבית הזה יכול לקרב את הציפיות, מפדי ש... אבל <אז> בגלל שבן אדם בא לבית המקדש ועשה את מה שהוא צריך לעשות, הוא יצא משם נקי יותר. נכון, <אז> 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 אבל מבחינת הכלל אני מדבר, זה עדיין לא עובד. למרות כל החורבנות שאלוקים נתן... ולמרות שהוא אמר לנו... מה אתה רוצה שהיא תשאלה לבחירה לנו... חופשית? בני אדם בוא נשמע לעניין. אתה רוצה שהקדוש יוכל לשלול את הבחירה החופשית? לא. אתה חוזר בשאלה שלך כל הזמן. אז אבל איך, איך האדם... אני, אני מבין אותך. כמובן שתמיד הרוע תמיד ימצא שם, ותמיד הוא יהיה יותר יפה בשבילנו, ותמיד אנחנו נלך לשם. ואנחנו נצטרך לא ללכת אליו ולא להתקרב. שלמה המלך אומר במשלי, בני, אם יפתוך החטאים, אל תלך בדרך איתם. מנע רגלך מנתיבתם, בשביל זה יש לנו שכל, אנחנו לא לטעות, יש לנו שכל, מוח ענק, עם כושר עצום, עם כושר בלימה יותר משל צמד ריילר, והמוח הזה יכול לבלום את האדם ולעשות רע. סור מרע או לא צמר המוח ועשה טוב. זה ההבדל בין האדם שהמוח שולט על גופו, לבין אותו אדם שהמוח משועבד לצרכיו הגשמיים הוולגריים ביותר. אני אומר כאילו כל פעם אלוקים, הוא אומר לנו, הוא מזהיר אותנו. הוא מזהיר אותנו לפני החורבן, ובכל זאת אנחנו עושים את כל ה... מי זה אנחנו? יש כאלה שעושים ויש כאלה שלא עושים, מי אנחנו? אין קולקטיב. כל אדם הוא ישות אוטונומית, כן, אומר הרמב״ם, כל אדם בוחר את דרכו, ולא פעם בחיים, אלא כל יום, ולא כל יום, כל שעה ושעה. לכן שבע יפול צדיק, אומר משלה, וכאן. מה אתה חושב, צדיקים לא נופלים? איך נופלים. שבע יפול צדיק וכמול, שבע זה מסמל את ה... קוראים לזה מתמטיקה, שואף לאינסוף. זה לא רק שבע, זה גדול שמונה, זה שואף ושבע, זה בלי סוף. ובכן, הצדיק נופל, אבל מיד הוא מתרומם, מסיק משכנות, איפה החלקתי? כאן? יותר אני לא דורך כאן. למה החלקתי? מה קרה? מסיק מסקנות, מנתח, נכון? כמו שאדם בעל אינטליגנציה צריך לעשות, ומתקן את ערכו. ‫בית המקדש הוא היה כלי גדול לסיוע. ולא רק לעם ישראל, לכל העמים כולם, כי באותה תקופה השפע החקלאי היה בלתי נתפס. במדרש כתוב, אם הגויים היו יודעים איזה תועלת מביא להם בית המקדש, לא רק שלא היו מחריבים אותו, שמים גדודי צבא מסביב לשמור שאף אחד יפגע בו. ‫זאת טורבינה. בית המקדש במשמורת שלו אמיתית. הוא טרבונה שמייצרת, שמעבירה, שמפזרת אנרגיה גם גשמית וגם רוחנית לכל אז, העולם. אז זאת המטרה שלנו, שכל אחד אינדיבידואלית יוכל לתקן את עצמו? אכן. באופן תמידי. נכון. ולעלות ולעלות בצורה של ספירלה. ‫ספירלה זה דבר עגול, שכשאתה גומר... את כל המעגל, אתה גומר 360 מעלות, אתה במילימטר אחד יותר גמור. ולאן נגיע מכל. בסוף הספירלה? הנה יש, יש עולם מוצב ארצה ובראשו מגיע השמימה. אז בן אדם שהוא ממצה את עצמו בחיי העולם הזה, הוא ימשיך להיות בחיי העולם הבא, בעולם הנצח, עולם של הנאה אינסופית. עולם של דבקות מבורא עולם. זה, כל העולם הזה הוא רק אמצעי, הוא רק זמני. אז יכול להיות בזמננו אנו שיקום בית מקדש שלישי? תראה, כתוב ברמב״ם, ‫בי"ג עיקרי האמונה, כתוב, שאנחנו צריכים לחכות ולהאמין למשיח. כותב הרמב״ם ככה, אני אקריא לך. בסוף כל סידור, בסוף תפילת שחרית, ‫בישוב ג' עיקרי האמונה. ושם כותב הרמב״ם בעיקרון י"ב. אני מאמין באמונה שלמה בביאת המשיח ואב על פי שיתמהמה עם כל זה יחכה לו וכל שום יבוא ותדע לך הרמב״ם הוא מאוד קיצוני בזה הרמב״ם טוען זו שיטה מיוחדת שלו הרבה נחלקו עליו שגם אם אדם עובר עבירות חמורות רצח אפילו לא יודע מה זה הוא לא הוציא את עצמו מעם ישראל הוא עשה חטא, עשה פשע אבל אם אדם לא מאמין בי"ג, העקרונות שהוא בנה אותם, זאת המצאה שלו, הוא הוציא את עצמו מהאחדות היהודית. אלה הם עמודים. אם כן, אחת מאמונות היהדות היא בביאת המשיח. ומה יעשה המשיח שבו? מה? ייתן לנו מע"מ אפס? מה? מה יעשה המשיח? כותב, הרמב״ם בהלכות מלכים. המלך המשיח עתיד לעמוד ולהחזיר מלכות דוד ליושנה. ולממשלה הראשונה, הוא בונה המקדש. אם כן, הדבר הראשון שיעשה מלך המשיח זה לבנות את בית המקדש. נכון. זה יסוד האמונה. אנחנו צריכים להיות ברמה רוחנית מסוימת בשביל שתתחיל הבנייה של בית המקדש השלישי. נכון, יש, יש שתי בחינות של בניית המקדש לבניית המשיח. אחת שם יהיה ראוי, והאחת זה קץ שהקדוש ברוך הוא קבע אותו מראש, דדליין, שהוא יביא את המשיח גם אם לא נהיה ראויים. ‫שהוא יבנה את המקדש גם אם לא נהיה ראויים. וזה מתבאר בתלמוד, כתוב בפסוק ככה, אני השם בעיטה אחישנה. ‫שהיו חכמים אם בעיטה, זה לא אחישנה. אם זה אחישנה, זה לא בעיטה. אלא פירשו חכמינו, זכרונה לברכה, זכו, אחישנה. Hmm. לא זכו בעיתה. כלומר, אפילו אם לא זכו. לא תקנות מעשה, יש דדליין שנקבע בעת בריאת העולם. שאז בכל מחיר ובכל מצב, הגאולה בו תבוא. אבל זאת אומרת, אם, אם אין בית מקדש, אז אנחנו באיזשהו מרחק מאלוקינו. אנחנו נמצאים נכון. במרחק מסוים, ואנחנו לא קרובים אליו. נכון. למרות הבתי כנסת ולמרות התפילין. נכון. ולכן אם תסתכל ביציאת מצרים, כשהקדוש ברוך הוא שלח את משה לגאול את ישראל, משה לא ראה לגאול, אתה זוכר? כן. למה? כי משה אמר, אני מכיר אותם, הם לא ראויים לגאולה. מעשה הם גירויים, נכון? הם ברית מילה הפסיקו לעשות. אלילים התחילו לעבוד, כך מספר הנביא יחזקאל. אז הרי לך, כשהקדוש ברוך הוא שלח את הגאולה, למרות שלא ראויים. בא משה, אמר, קדימה, אתם לא ראויים, בואו איתי, נתחיל לעבוד כולנו ביחד. אם כן, הגאולה תבוא ביום מן הימים, ויכול להיות אפילו היום, יכול להיות מחר, כשנגיע לאותו קו שמראש נקבע. <ע> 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 אז, אז לפי זה אנחנו היום יותר ראויים מ... מבני משה, מעם ישראל בתקופת משה. לא, אמרתי מראש והדגשתי לך עכשיו, לא ראויים ולא ראויים. יש ראויים, אז זה אחישנה, אני אקדים את הזמן. אבל הם לא יהיו ראויים, יהיו רשעים מרושעים. Mm. אני קצבתי מראש זמן, אימתי הנביא את אליי בכל מקרה. כך אומר בורא עולם. חורבן בית מקדש ראשון ושני בכל מקרה היו קורים, נכון? כי... אין דבר שנטוי, שיש לו צירוף מקרים, לא מהעולם הזה. לטיטוס לא היה שום, שום רצון להשמיד את בית המקדש, ובסוף זה קרה. ‫זה בגלל שאלוקים היו, דחף אותו? אם היו שומרים את התורה והמצוות, הן בבית הראשון והן בבית השני, המקדש לא היה חרב. לא. זה יסוד אמונת ישראל. ‫מעשיך יקרבוך. ומעשה הרי רחם כוחה. אבל משעה שבבית ראשון הייתה נפילה רוחנית אדירה, רציחות, עבודה זרה, גילוי עריות, פריצות ברמה מטורפת, הבית חייב. בבית שני למדו תורה, עבודה זרה, בכלל לא היה, צניעות היה. אז על מה חרב? אמרו חז"ל חרב בית המקדש רק על שנאת חינם. שנאת, הייתה ביניהם שנאה. וזה הדבר הכי מפליא. אז זה לא אומרים, בית שלי הייתה התורה ועבודה וגמילות חסדים. מה זה גמילות חסדים? חוזר לשני, נכון? היה אחרי עולות שהייתה שנאת חינם. ו... זה מסביר לנו את רבי עקיבא. תתלי. בעצם, זה, זה חוזר, הסיפור של שנאת חינם חוזר על עצמו במשך ההיסטוריה. נכון, אבל אני שואל אותך, האם זה לא סותר את עצמו? ברגע שאתה אומר שהאנשים האלה... הם גומלי חסד, אחד עוזר לשני, נכון? בכל צרה, בכל בעיה. אז איך יכול להיות שיהיה ביניהם שנאת חינם? השאלה הזאת הטרידה אותי הרבה הרבה שנים. עד שמצאתי מזור. היו היה אחד מגדולי ישראל, בערך לפני 120 שנה, הנציב בוולוזין, שמעת עליו? כן. זה ראשי דיבות, צבי יהודה ברלין. Mm -hmm. הוא היה ראש ישיבת ולוז'ין, הישיבה היחידה הגדולה בכל אירופה, עשרות שנים. אדם פורה מאוד. כתב שאלות ותשובות לכל קצווי ישראל, כתב חידושים על כל התלמוד, וגם כתב פירוש על כל חמשת חומשי תורה. ‫קוראים mm. לזה עמק דבר. בהקדמה שלו לספר בראשית, ‫עודן בנושא הזה, ‫שלדעתי חשיבותו לימינו אנו גדולה, גדולה מאוד. וככה הוא כותב, אני אקריא לך. נתבהר בשירת האזינו ‫שבזמן בית שני היו כולם צדיקים. צדיקים דקדקו בכל המצוות, ‫לולף, שופר, תפילין, הכל. ואפילו המצוות של חסד, הלוואה, הצדקה, הכל. אז מה קרה? אך לא היו ישרים בהליכות עולם מפני שנאת חינם שבליבם חשדו את מי שראו לנוהג שלא כדעתם ביראת השם שהוא צדוקי. בקיצור חוסר טולרנטיות. יכול להיות אדם עם זעקן, עם פאות, עם תפילין וכל המצוות מדקדקת אבל אם השני לא עושה בדיוק כמוהו הוא כבר ישנא אותו. כנאות דתית מה שנקרא. כנאותיזמוס דתי זה מה שהיה בזמן בית שני, ובאו על ידי זה לידי שפיכות דמים. כל הרעות שבעולם עד שחרב הבית, שהקדוש הולך הוא ישר, הוא תקשיב טוב, אינו סובל צדיקים כאלה. הקדוש הולך הוא לא אוהב כאלה צדיקים, אלא באופן שהולכים בדרך ישר גם בהליכות עולם, ולא בעקממיות, אבל גם שהוא לשם שמיים. כל אחד שהוא פנאטי דתי, שהוא... חותר שדעתו ותפיסותיו, כולם יקבלו אותם, ומי שלא הוא יילחם בו באף ובחימה, אלוקים לא אוהב כאן אנשים. זה, הרב זה... זה מייאש והוא במיוחד. והוא נותן דוגמה, תקשיב, אוקיי. מאברהם. אברהם היה איש חסד, נכון? אוקיי, כן. הוא שנא את האכזריות בצורה הכי קיצונית, נכון? למה הוא הלך להתפלל בשיסדום? למה? למה שבן אדם צריך לעזור לשני אפילו שהוא באידיאולוגיה הפוכה? כן, כן, זה נשמע, זה נשמע אוטופי ויפה, אבל זה, זה יכול לייאש, כי מדובר בסופו של, בסופו של דבר באדם ובנפש של אדם. במיוחד, במיוחד היום, הרדיפה אחרי הנכסים וכל אחד בונה סביבו גדרות. זה צריך לשנות מנטליות שלמה ונפש שלמה בשביל להגיע למקום הזה. <laughs> צריך, צריך להרוס את כל, ה, את כל החשיבה ואת כל הבנייה של התרבות המערבית והקפיטליזם ואיפה שאנחנו חיים עכשיו בכלל. הרי תמיד תהיה את הרדיפה על הטריטוריה שלך ועל הנכסים שלך. זאת אומרת שצריך לשנות שיטה לגמרי, להחריב ולבנות מחדש. מערכת אתה חשיבתית. אף פעם לא מפריע לך להיות עשיר ולהיות טייקון ולהיות מיליארדר, התורה לא עושה את זה, אנחנו לא יודעת קומוניסטית, אלא אדרבה. ‫כן, אבל תעבור, ברגע שאתה תרביח, מרוויח, לא? ‫אתה מרוויח על חשבון מישהו אחר. ‫לא, אם אתה אדם ישר, ‫הוא הולך לפי המוסר ולפי החוק, ‫נבחיך לא באו על חשבון השני, ‫זה לא נכון. ‫למה אתה מגדיר את זה ככה? ‫אם אני שילמתי את כל המיסים, ‫לא רימתי אף אחד, לא שיקרתי, ויש לי מיליארד דולר, ‫זה על חשבון מישהו אחר? ‫-אתה, אפור, נכון. ‫-אפור, זה... נתתי עבודה לעשרת אלפים אנשים ‫שעובדים בכל הקונצרנים שלי. אני שואל להם חשד, ‫אלה עבודה עובדת, יפה, עם תנאי שחר הוגנים. ‫החסד הזה זה אחד מאלף בעולם הקפיטליסטי. בעולם שלנו, שוב, ברגע שאתה בונה לעצמך גדר, זאת אומרת, אתה נמצא מעבר לגדר ומישהו אחר נמצא שם, מולך. זאת אומרת, האפשרות שלך להיות חסיד ולהיות טוב לב, ו... כמו שאמרת, התקרבות אחד לשני ושלא תהיה שנאת חינם הזאת היא הרבה יותר פחותה. לא, זה תלוי בך. עוד פעם, אנחנו עוברים לאותה נקודה. תלוי בי, אדם, אבל אני אדם. נכון? אז עכשיו, באותו זמן בבית המקדש, במקדש השני, אנשים פיתחו תכונה של התנגדות לשני, עד כדי שנאה, וזה... יכול להיות לווים בניגודים פנימיים. מצד אחד אני אתן לו חסד ואני אתן לו הלבנה, אבל אם השני לא הולך בדרך שלי, אני כבר שונא אותו. הפסוק אומר בתהילים על אברהם אבינו, אהבת חסד ותשנא רשע. פרשו mm. חז"ל, אהבת להצדיק את הבני אדם, אפילו אלה שהם לא כמוך. אז בית המקדש יכול להיות באמת מקום שבו מתרחש כל החסד הזה והקירוב לבבות הזה? נכון. ששם נמחק? בפסוק כתוב ככה, אנחנו אומרים את זה גם בתפילה, את הפרק הזה מטילים. ירושלים הבנויה, כי העיר שחוברה לה יחדיו. חזור חכמנו, מה זה חוברה לה יחדיו? שמחברת את כל ישראל אחד לשני. בואו אתן לך דוגמה. ברגל... עלו מיליוני אנשים, מיליוני, מכל כתבי תבל לבית המקדש. איפה הם גרו? איפה הם ישנו? זה... כל יהודי פתח את הדלת, בואו תיכנסו, תישנו אצלי. כתוב במשנה, מעולם לא אמר אדם צר לי המקום בירושלים. כל יהודי החליט לבית שלו עשר, עשרים, שלושים איש, בואו תשנו, בואו תאכלו. לסיכום, לסיכום, בית המקדש הוא מקום שאנחנו באמת מתקרבים לאלוקים ולעצמנו, ואנחנו יכולים באמת למחוק את, עבר. ה את העבר, את המחלקות בינינו, ולהשתמש באמת בקירוב לבבות הזה, ולהבין אחד את השני. לא רק הדיאלוג שלנו עם אלוקים, אלא דיאלוג שלנו עם עצמנו ועם החבר שלנו, עם החברה שלנו. נכון. עכשיו, הבית הזה ערב. יכול להיות מנוף לחיוב. באותה מינה הוא הפך לבנוף, לשלילה. אז באותה מידה מדל... שהוא יכול להיבנות מחדש, הוא יכול להיחרב. זאת אומרת, אם נבנה בין מגדש שלישי, אנחנו צריכים לשמור על עצמנו, כמו שלא שמענו אף פעם, בשביל שהוא לא ייחרב שוב. נכון, נכון מאוד. אז לכן, כשיבוא המשיח, כתוב בנביא ישעיהו, נכון יהיה הר בית השם בראש ההרים, תרושלים. ונהרו עמים רבים ואמרו לכו ונלכה אל הר בית השם ויורנו מדרכיו ונלכה באורחותיו כי מציון תצא תורה ודבר השם מירושלים כלומר כל העולם כולו צריך לעבור את המהפך כמו שאמרת כל העולם כולו יעבור בירושלים קורס אצל המשיח ואמרו לכו ונלכה בית השם את כולם ואז, ורק אז, כתוב וגר זאב עם כבש. ש... ויעריקה בקר יאכל תבן. אבל עכשיו העונשים שלנו, כמו שהוא בא בדמות חורבן בית המקדש, בא בדמוי חורבן אחר? זאת אומרת, עונשים אחרים מאלוקים? הרי פעם העונש היה חורבן בית המקדש. כן. מה, עכשיו, מה הם העונשים? על חוסר העמידה שלנו במצוות? ובאמת האלוקית. הלוא כולנו פצע וחבורה ומכה טריה. אנחנו חיים כאן בארץ, ולא פחות בכל העולם, בצרות שכל יום גדולות יותר אחת מהשנייה. אתה לא יודע את הדברים האלה. אז כל חיינו עם צרות? כמוני, כמוך, כולנו יודעים את הצרות ואת האיסורים שיש לנו כאן. ארץ ישראל נקנית באיסורים והרבה איסורים. שלא לדבר בכל העולם כולו. אנחנו... נמצאים במצב של מצוקה, לא מצב שאין שום בעיות. אז זה מצוקה תביתית אם, אם כזאת. ‫-לך תיקח את הולנד ובלגיה. יש להם צבא סמלי, שצריך פעם לעמוד להצדיע ‫לאיזה ראש ממשלה שמגיע בשדה תעופה, נכון? זה לא צבא ששוכב בתעלות כמו שלנו כל יום, וכל אימא לא יודעת אם הבן שלה יחזור או לא, נכון? זה 99' יום מאמד אירופה, ‫מהעולם התרבותי, נכון? אז... אנחנו... למה המצב אצלנו לא קרה? זה שוב מגדיל את הייעוץ שלנו. זאת אומרת, אנחנו חיים ביסורים תמידיים עד, ש... עד שתבוא הגאולה. עד שנשכיל ללמוד לקח. עד שנשכיל ללמוד לקח. אלכוהוליסט חי ביסורים תמידיים עד שהוא יחליט יום אחד שהוא עושה לעצמו את הצרות וילך לגמילה ויפסיק לשתות אלכוהול ויחזור לבן אדם טקני. אז יש אופטימיות בכל העניין הזה. גם המשומם אותו דבר. אם הוא יפיק לקח מהצרות שלו, ילך לגמילה, יפיק להסתמם, נכון? יחזור להיות אדם נורמלי מן השורה, ייהנה מאשתו, מהילדים, מהחיים, מהאוכל, מהכל. אז אנחנו חוזרים לאותו עניין של תיקון תמידי. אנחנו צריכים תמיד לתקן את עצמנו ואת האמת שלנו. אבל התיקון הזה יוכל להיות מושג ביתר קלות על ידי בית המקדש. לכן כולנו מתפללים שלוש תפילות ביום, ובני ירושלים יר הקודש, נכון? כן. בוני ורחמב וירושלים, נכון? בני ביתך, כולנו מתפללים וכולנו ציפייה לבית המקדש. אבל עלינו קודם כל להפנים כל אחד בעצמו שזה באמת חסר לו. ולדעתי, וזה לא רק דעתי, ככה מסביר יהודה הלוי כבר לפני 800 שנה, זה לא נמצא, זאת אוטופיה. אין סיכום יותר טוב מזה. תודה רבה, הרב. שלום לכל צופי ערוצי הידברות. תודה לכם שהייתם איתנו. תודה לכל הצוות הטכני שהשקיע הרבה עבודה בהפקת התוכנית, ולהתראות בעזרת השם, בתוכנית הבאה.